טבלה מעניינת, עם הידיעות האחרונות, כנראה שאמריקה קיבלה את זה, שמה שהיה במצרים זה הפיכה צבאית, וזה לא ספיק שיכול להשפיע על הפסקת הסיוע של ארצות הברית למצרים, ואופן אוטומטי גם ההסכם שלום עם ישראל יכול להיפגע. כל זה יכול להביא מצב קשה, כמובן. כל מה שעכשיו הם אומרים, בעצם פה יש פה בתורה, פגישה הכי טובה בספר דברים כנגד אלף שלנו, הפיכה צבאית במצרים, ממש מופיע פה, הפיכה מצרים, החודש שלול, והשנה, תשע"ג, גם מופיע פה, כן, חודש שלול, חודש התשובה, כפי כתוב בספרים, שתקיעת שופר למטה, זה גם תקיעת שופר למעלה, זה מוראות עולמיים ש... מטרתם לעורר את הלבבות של הדת שיש כוח עליון, ימים נוראים בהם וצריך להתכונן. תשובה, בכל מה שמעניין זה כפי שאמרנו שהתופעה, הפיכה צבאית כמעט מופיע כמשפט אחד, הרבה אותיות במצרים, בכל זאת הפגישה הכי טובה כפי שאמרנו, הפיכה צבאית למצרים, אלול והשנה, תשע"ג ג' ומה שמעניין זה שללא ספק זה יכול לעורר, לפתח טרור, כפי שרואים כבר מה שקרה בסיני, כלומר, כן, שהאיסלאם כמובן עושה הכל כדי לפגוע במשטר הצבאי. גם ללא ספק שאיראן תשתתף פה, היות והאיסלאם זה חלק ממהותה, ואגב מופיע פה איסלאם, כן, מופיע איסלאם, איסלאם עם איראן ביחד, זו הפגישה הכי טובה בספר דברים של איראן ואיסלאם, שזה הולך ביחד כמובן, וכל זה מראה שאנחנו מצב קשה, באמת שסכנות של טרור וגם החבלה שמופיע פה מסכנת ישראל, וכפי שכתוב בספרים תמיד לפני ביאת המשיח יהיו מאוד כאלה, הפיכות, יש הסברים עמוקים למצב הזה של הפיכות עשו צרה בכל המקומות האלה לפני ביאת המשיח, ונעניין שמת מופיע פה משיח השם אלוקיך. אם כן, דברים חשובים ומשמעותיים ללא ספק קוראים, וראוי לקחת זה תשומת לב, לעשות תשובה, ולצערנו מה שקורה עכשיו שדווקא הפגיעה של לפיד במשפחות, במוסדות התורה, וזה דברים שמסכנים ביותר את המצב של ישראל כידוע, כי כל כוח ישראל זה כוח התורה, וברגע שפוגעים בתורה, פוגעים בחס ושלום ביסודות של קיום ישראל, אם כן גם סכנה גדולה מתפתחת פה. בכל זאת נקווה ש... מה שנעשה, נעשה תשובה, נחזק את התורה, ואז נזכה לביאת משיח במהרה בימינו. אמן.